אני חושבת שהחוק חולל סערה, אבל לא חולל מהפכה. ואני חושבת שקשה היום לענות על השאלה מה היה קורה ואיפה היינו נמצאים היום לולי נחקק החוק. כי קרו דברים ברקע ששינו את פני החברה בכלל ואת פני, נגיד, האינטראקציה של המטפלים והמטופלים בזכות אולי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, בזכות המהפכה הדיגיטלית, בזכות שינויים של זכויות צרכנים בכלל, של שקיפות ציבורית וכולי, שהיו בהכרח משפיעים גם על המערכת הרפואית, גם ליחסי מטפל מטופל, ויכול מאוד להיות שכל מה שניתן להגיד על חוק זכויות החולה הוא העובדה שהוא היה לו אפקט, היה לו אפקט חינוכי, הוא האיץ תהליכים אולי, האיץ במשהו את התהליכים שאני חושבת שהיו קורים ממילא. הדרמות האמיתיות, אני חושבת, בתחום הרפואי-משפטי, בתחום המדיקו-לגלי, קרו בזירה אחרת. הם דווקא קרו בזירה המשפטית. עם כל הצער שבדבר, האפקט של פסיקות של בתי המשפט לאורך השנים היה אפקט הרבה יותר משמעותי מאשר לחוק זכויות החולה, והחובות לקבל הסכמות ממטופלים, וכל הטיפול בנושא הרשומה הרפואית למעשה הושפע מאוד מההכרעות השיפוטיות, הרבה יותר מאשר מחוק זכויות החולה. ועדיין לא ניקח לחוק זכויות החולה את העובדה שבמסגרת הפעילות הגוברת שהתחילה בתחילת שנות ה-90 ונמשכת עד היום ותמשיך גם הלאה של נגיד שיפור של ניהול סיכונים ושיפור בטיחות הטיפול, הנושא, העובדה שנושאים כמו ניהול הרשומה הרפואית ונושאים כמו קבלת הסכמה מדעת לטיפולים רפואיים נחקקו בחוק, סייעו מאוד לאלה שעסקו בנושא כדי להגביר את המודעות, כדי ליצור לחץ נוסף, וחבל שצריך היה להפעיל לחץ, אבל לחץ נוסף כדי לקדם את הנושאים האלה. כשמסתכלים על מה נחקק בכל הנוגע, מה קובע החוק בכל הנוגע לניהול הרשומה הרפואית, לא חושבת שיש בו איזשהו דבר חדש. ציין גיל סיגל, כשהחלפנו דברים קודם, את העובדה שיש סעיף בחוק שקובע עונשין על אי ניהול רשומה רפואית, אבל אני לא מכירה שום מקרה שהסעיף הזה הופעל, כך שיש אולי שוב האלמנט של הפעלת איזה לחץ, איזשהו איום כזה, אם לא תנהלו, אז יש, אתם חשופים לאיזה ענישה פלילית, אבל דה פקטו, מה שקובע החוק לגבי התחולה של הרשומה, לגבי זכויות מטופל הרשומה, בנוגע לסודיות הרפואית, זה דברים שהוסדרו בחוקים אחרים, הוסדרו עוד בפקודת בריאות העם, הוסדרו בחוק הגנת הפרטיות, ומה שלא הוסדר שם בוודאי היה מוסדר לאורך השנים, או בחוזרי מנכ״ל, או בחקיקות אחרות, או על ידי בתי המשפט. לגבי, כמה מילים לגבי נושא ההסכמה מדעת, הייתי אומרת שהדבר, כיוון שגם בכל הנושא של הסכמה מדעת, והחובה של מטפלים לקבל ממטופלים הסכמה לטיפולים רפואיים, הייתה כבר עניין שנידון בפסיקה, עובר לחקיקת החוק, וגם היקף החובה והבסיס לקביעת החובה נקבעו בפסיקה עוד קודם לכן. הייתי אומרת שהחידוש, נגיד הממשי, היחיד בחוק בנושא של קבלת הסכמה מדעת היה הדרישה להחתים מטופלים על טפסים ייעודיים לטיפולים שמנויים בתוספת לחוק, בעיקר ניתוחים. ובנושא הזה דעתי היא שיותר מאשר הוא תרם לזכויות המטופלים, הוא באופן מפתיע אולי את הרופאים תרם להגנה על המטפלים, על הרופאים. כי אם אנחנו מסתכלים מה קרה מאז, אז זה גרם לכך שהר"י, האיגודים המדעיים, התארגנו, יחד עם החברה לניהול סיכונים ברפואה מקבוצת מדענס, התארגנו כדי לכתוב טפסים ייעודיים אחידים לפעולות הרפואיות. עכשיו, בהכרח, עם כל זה שבתי המשפט קובעים שהמבחן לקביעת היקף החובה, היקף ההסבר הוא מבחן החולה הסביר, אבל כיוון שמדובר בעניינים רפואיים, בתי המשפט בסוף פונים לראות
איזה הסברים כלולים בתפסים ומסתמכים עליהם, ומקום שבו יש טופס חתום, יש ראייה לכאורה, יש חזקה לכך שניתנו הסברים, ואנחנו רואים היום באמת שיותר ויותר תביעות שעניינן היעדר הסכמה מדעת לטיפול רפואי נדחות בגלל עצם העובדה שקיים טופס הסכמה חתום, ולכן הבשורה לרופאים זה שזה עורר אצלם שערה רבתי, הרווחתם מהדרישה הזו, כי יש היום גם סוג של רשימת תיוג מוסכמת, יש קונצנזוס לגביה של מה צריך להסביר, וגם יש היום, יש לכם היום לכם ולמי שמייצג אתכם כלי טוב או מצוידים היטב להגנה עליכם במסגרת התביעות המשפטיות. מה פספסנו בחוק? אז אני חושבת שמה שפוספס בחוק הוא בעיקר הנושא של כל הפעילות שנעשית ללימוד והפקת לקחים מנגיד תקלות, מאירועים חריגים במערכת הבריאות. אז החוק אמנם הכיר בחשיבות של הוועדות לביקורת והערכה של הפעילות הרפואית, אבל ההסדרה של הנושא בחוק גם אינה ממצה וגם לא כוללת את כל הפעילויות שנעשות במסגרת שיפור איכות הטיפול והבטיחות, והסיווג הנוכחי בחוק גם של הוועדות וגם החיסיון שמוענק להם פוגע בהחלט באפקטיביות של הפעילות הזו לשיפור איכות ובטיחות. עכשיו, לכאורה יש סתירה מיני וביי בין זכויות מטופלים והזכות שלהם למידע לבין החיסיון. אבל כששמים על כף המאזניים את הסיכון המסוים שאולי יהיה מטופל מסוים שייפגע מכך שלא יקבל מידע רפואי שנוגע לו מתוך תחקיר שנעשה, לעומת התועלת לכלל הציבור ולציבור המטופלים בפרט מהאפקטיביות והאינטנסיביות של הפעולות האלה, אני חושבת שהמחיר שווה. עכשיו, אסור בהחלט, ואני חושבת שזו הבעיה של המשוואה או ההשוואה שעושים בין חיסיון לבין טיוח. כי במקביל לעובדה שצריך לתת חיסיון לפעילות הזו, צריכה מערכת לנהוג בשקיפות כלפי המטופלים ולנהוג לפי כללי הגילוי הנאות במקרה של תקלות. הדבר לא סותר אחד את השני. וגם במקביל לפעילות הזו לשיפור בטיחות, גם צריכים להתקיים אותם תהליכים של בדיקות ושל אם יש צורך חס וחלילה גם בהליכים משמעתיים, ואפילו במקרים נדירים וקיצוניים בהליכים פליליים, אלה צריכים להתקיים. הם לא באים, הפעילות שנעשית במסגרת שיפור בטיחות היא אינה באה במקום, היא אינה תחליף ומטרתה אינה לטייח. מה לעשות? קשה מאוד לדרוש מהמערכת מהרופאים, קשה מאוד לדרוש מהם להתערטל בציבור, אין מה לעשות. יש מרחק גדול בין התערטלות בציבור לבין כיסוי וטיוח, ואני חושבת שאת זה צריך להבהיר כשמנסים לקדם פתרון יותר טוב מאשר קיים היום בחוק זכויות החולה לנושא הפעילות הזו, הכל כך חשובה לשיפור בטיחות הטיפול של הלימוד והפקת לקחים מאירועים חריגים. ואני רוצה להגיד תזכורת, מדובר פה, גם אני כבר מה שנקרא זקנת השבט, והיה לי הכבוד לשבת בישיבות של ועדת העבודה והרווחה שדנה בחוק זכויות החולה, והזכרתי ליונתן שישבנו שם יחד, בזמנו היה יועץ של החברה לניהול סיכונים ברפואה וגם כמנכ״ל שערי צדק, אז ישבנו ונלחמנו מלחמת מאסף כדי לתקן את החוק, את החוק בכל הנוגע גם ועדות הבדיקה וועדות האיכות, אבל אני חושבת שאחת הבעיות הייתה שאז ניהול סיכונים, זה עוד לא נקרא אז בטיחות הטיפול, זה נקרא ניהול סיכונים, בתחילת הדרך והקונוטציה של זה הייתה קונוטציה של תביעות ובאמת הסתרה, הייתה בעיה, זה לא היה ממותג אני חושבת כמו שזה ממותג היום, ולכן היה קושי יותר גדול לשכנע את הוועדה ובעיקר את משרד המשפטים להסכים לשינויים. אבל תראו מה קרה לנו, כי בעצם היינו על הדרך, הייתי אומרת, על דרך המלך בהצעת חוק זכויות החולה. ובהצעה, ב-1995, שנה בערך לפני שהחוק נחקק, מה שהיה בחוק זה שהדיונים המתקיימים בוועדות פנימיות של בית חולים להערכת הפעילות הרפואית לשם קידום רמת השירות ושיפור איכותו של הטיפול הרפואי, מבחינה מקצועית, הם חסויים בפני כל אדם לרבות המטופל הנוגע בדבר.
זה מה שהיה. זה מה שהיה אמור, כך היה אמור החוק להיראות. ויותר מזה, בהצעת החוק אפילו ועדת בדיקה שעניינה בדיקת תלונה או מידע שהגיע למנהל על פי כל דין, גם היא חסויה, שזה מרחיק לכת אפילו, אפשר לחיות בשלום עם זה שוועדת בדיקה לא תהיה חסויה. מה שקרה זה פסק דין גלעד. בדיוק ככה, בשפיץ הזה, בתפר הזה, שבין הצעת החוק לבין חקיקת החוק, ניתן פסק דין הדסה נגד גלעד, שקבע שוועדות פנימיות אינן חסויות, וכמובן שזה הביא לתוצר הסופי של החוק, כי אף אחד לא העיז ללכת נגד בית המשפט העליון, ובוודאי בפסק דין מפי כבוד השופט, נשיא בית המשפט העליון ברק, ואז התוצר הסופי זה שוועדת בדיקה מוגדרת כוועדה לא רק לשם בדיקת תלונה ואירוע המדווח על פי דין, אלא בדיקת אירוע חריג הנוגע למתן טיפול רפואי, שזה העניין של מערכי ניהול סיכונים ושיפור בטיחות הטיפול, והממצאים והמסקנות של הגלויים. וגם אפשר להורות על, גם הפרוטוקול שיש לו חיסיון יחסי, אפשר להורות על מסירתו לצורך ניהול חקירה או הליך משמעתי. ולעומת זאת, אותן ועדות פנימיות שנקבעו בהצעת, שהיו בהצעת החוק, ונקבע שכל הדיונים שלהם חסויים, אז עכשיו יש לנו במקום זה בחוק ועדת בקרה ואיכות, שהיא ועדה פנימית שמינו אחד מאלה, מנהל מוסד, מנהל קופת חולים, מנהל הכללי, ולגביהם יש חיסיון באמת מלא, אבל הוא לא לגמרי מוחלט, משום שמה שנאמר זה שמי שמינה את הוועדה, אם יש עילה לכאורה לנקיטת אמצעי משמעת, אפשר לדווח, מה פתאום שוועדת בקרה ואיכות תגיע בכלל לעניין משמעתי, זה בכלל צריך להתקיים בתהליכים אחרים, לא ברור איך זה הגיע לכאן, וגם עוד יותר מכך, קביעה שממצאים עובדתיים שקבעה ועדת הבקרה והאיכות שנוגעים למצבו של מטופל, לטיפול בו ולתוצאותיו, יתועדו ברשומה רפואית מיד עם קביעת הממצאים אם לא היו רשומים קודם לכן. מוזר, כאילו, מה, הוועדה היא זו שדנה בממצאים, למה ועדת בקרה ואיכות, שבדרך כלל גם לאו דווקא דנה במקרה ספציפי, זה מוזר מאוד ובהחלט פוגם במשהו בחיסיון. אבל אם יש משהו עוד יותר ביזרי, זה כל הנושא של השגה. זאת אומרת, בקונטקסט הזה של ועדת בקרה ואיכות, יש פתאום למטופל אפשרות להגיש השגה לוועדת אתיקה. אם יש אפשרות להגיש השגה לוועדת אתיקה על זה שממצאים עובדתיים לא תועדו, למה זה בכלל קשור לוועדת בקרה ואיכות? למה זה בכלל לא מופיע בפרק רשומה רפואית, שבכל מקרה, לאו דווקא בקונטקסט של ועדת בקרה ואיכות, יוכל מטופל להגיש את זה שוב, פוגם בחיסיון. אז תראו מה כמעט היה ומה יש. אז הייתה לנו ועדת בדיקה, שמה שחשוב בה שהיא נועדה לבדיקת תלונה או מידע על פי דין, ולעומת זאת יש לנו היום ועדת בדיקה שהיא לבדיקת תלונה או לבדיקת אירוע חריג, שלמעשה גרמה לכך שהפעילויות של ניהול סיכונים מזוהות יותר עם ועדות בדיקה מאשר עם כל דבר אחר. ובהצעת חוק היה חיסיון מלא, בחוק אין חיסיון, יש רק חיסיון יחסי לפרוטוקולים, והיה לנו ועדת סקייפ שלך, והיה לנו... נו. למעלה. אני לא מסתדרת עם העכבר שלך. אתה נראה את כל הפוסטים שלך. כל הפוסטים. והייתה לנו ועדה פנימית ששם תסתכלו, לא היה צורך במינוי פורמלי, למעשה כל הפעילויות השוטפות, של מה שנקרא תחקירים שנעשים, כיוון שדובר על דיונים ולא על ועדה, חסויים, אז זה חל גם על תחקירי ניהול סיכונים ובטיחות הטיפול, והחיסיון מלא ומוחלט, לעומת מה שיש לנו זה, יש לנו איזה ועדה עם מינוי פורמלי, יש לה הגדרה מצמצמת, אם כך זה לא חל, בטח לא באופן אוטומטי על התחקירים שנעשים באופן שגרתי בניהול סיכונים, ויש גם חיסיון מלא, אבל לא מוחלט, כי דיברנו על משמעתי, על רישום ממצאים עובדתיים ועל אפשרות של השגה. אז מה ההצעה, כי אפשר גם להציע הצעות, הבנתי. אז מה ההצעה לתיקון? אז ההצעה הזו לתיקון היא הצעה שנידונה על ידי ועדה שבזמנו הוקמה על ידי הפורום הישראלי לבטיחות הטיפול, טרום הקמת המערך לבטיחות הטיפול במשרד הבריאות, היה פורום וולונטרי כזה שהתארגן
כדי לקדם את הנושאים האלה, אז בפורום הזה מונתה ועדה כדי לדון באמת בתיקון, בצורך בתיקון לחוק זכויות החולה בנושא של החיסיון לפעילות של ניהול סיכונים. אני עמדתי בראש הוועדה הזו, והוועדה הזו הגישה את ההצעה למשרד הבריאות, ובזמנו זה נתמך על ידי משרד הבריאות, אבל כמובן לא הלך לשום מקום. אז מדובר על זה שהתיקון בוועדת בדיקה יחזור לזה שוועדת בדיקה למעשה תעסוק בתלונות ובאירועים שמחויבים בדיווח על פי דין, לא כל אירוע חריג. גם היה מדובר אז, ועל זה אפשר להסכים, אפשר לא להסכים על זה שוועדות בדיקה יהיו ועדות שממונות על ידי משרד הבריאות ולא על ידי מנהלי המוסדות הרפואיים, כי רק מי שמנהל מוסד רפואי יודע איזה בעייתיות כרוכה בהקמת ועדת בדיקה בתוך מוסד על ידי עמיתים שצריכים לבקר את העמיתים שלהם בהליך שהוא לא חסוי. זאת אומרת, זה בהחלט יכול ליצור מה שנקרא מתיחות ואחירות פנימית וגם חשדנות שלא נעשתה פעולה באמת אמיתית בבדיקה, ובגלל העובדה שיש אינוחות לדון את חבריך, אבל אפשר גם להגיד שאפשר לשמר גם את ועדות הבדיקה הפנימיות. וועדה לשיפור איכות, תווסף לזה איכות ובטיחות, לא רק איכות. וכל ועדה לשיפור איכות ובטיחות, למעשה זה ועדה או שפועלת דרך קבע או ממונה לעניין מסוים על ידי מנהל מוסד רפואי, היא ועדה שתהנה מאותו חיסיון שמוקנה היום על פי חוק לוועדות בקרה ואיכות. אז נראה לי זה קצת חלום באספמיה, אבל מותר לחלום שאולי אפשר יהיה להעביר את זה, כי בהחלט, אני חושבת היום, אני לא יודעת כמה אתם מודעים לזה, אבל זה לא רק העניין של תחקירי ניהול סיכונים, אפילו דיוני בוקר במחלקות, דיוני מורבידיטי ומורדליטי, הם חשופים לדרישות של עורכי דין מבחוץ, שמייצגים טובים להגיד, רגע, זה היה דיון במחלקתי, אני רוצה לדעת מה נאמר, ועוד מה שנקרא צפוי לנו שיוזמנו רופאים ומנהלי מחלקות כדי להעיד מה היה בדיון המחלקתי, כי הכל מה שנקרא, הכל מותר והרשות נתונה, וחבל שלא מוכרת החשיבות העצומה שיש לזה לשיפור הבטיחות, ואני לא חושבת שהמחיר הוא כבד מדי. תודה.